ירדן שועה היה יכול לקנות את עולמו. איך הוא החטיא את הפנדל הזה? איך? אתם ביקשתם, אתם קיבלתם. סבתא מדריד היא גם סבתא של ירושלים. עלים של זהב ושל נחושת ושל אור. לעולם ציוני השחקנים חבורה של מעורב ירושלמי. ממסי שלח את כמה לבית חולים. היה יכול לתת גול אבל לא יצא. ציון 7. ירדן שועה, הגאון של כדורגל, מוסר הכי טוב, ציון 8. עומר אצילי, טאץ' מעולה, שחקן טוב מאוד, 7.5. כהן, שר ההגנה, נתן משחק מכובד, ציון 7. סולו עם גול על לוורברדה, ציון 7. סילבה, הצלה מדור פרץ, ממש יפה מאוד, ציון 7. ברק